ההופעה הראשונה שהגיעה מחול של הרכב גדול הייתה הופעה של דייר סטרייטס. ואת יומן אירועים נחתום הערב באירוע מתרחש בשעה זאת ממש בפארק הירקון בתל אביב. קשישים אולי לא יבינו זאת, אבל לדייר סטרייטס יש מן הסתם מסר מוסיקלי המדבר אל הנוער במערב ובמזרח. זה היה פעם ראשונה שדיברו על העניין של הפקה, כמה זה קשה להפיק מופע בפארק. אפשר להניף אותו מהרפרטואר. הביאו גדרות מיוחדים וכוחות משטרה. זו אופרציה מאוד מורכבת. ונולד וניו חדש בישראל. מקום שאפשר להביא היום 70-80 אלף איש. זה לא צחוק, זה לא בכל עיר באירופה יש דבר כזה. זה פתח גם בחול וגם כאן הרבה מאוד אפשרויות. הרבה אומנים פתאום רצו לבוא. והתחילו לרוץ מופעים בפארק הירקון.